קוואק. קוואק קוואק. ואני רואה איפה. הנה. למעלה. היינו למעלה. זה בום. קוואק בום. איפה הוא? כאן. יש בום. איפה הוא הלך? אין לי שניהם פה. של הגיטרה. את רוצה לנגן? תנגני. מה את רוצה? את רוצה לצלם? אני אצלם את הדגים. אמא פה. איפה? אמא פה. הנה פה. את רוצה עכשיו? הנה, אחי. אמא פה.